ועכשיו נזמין לבמה את ג'ייקוב גרינשפן. אוקיי, תודה רבה. אחרי כזאת ההכלה אני יכול רק לעלות, זה קל מאוד. יש לי נטייה לצעוק, שאני אצעק יותר מדי שמישהו יגיד לי גרינשפן תרגיע, בסדר? איכשהו תמיד אני מקבל את הטיים סלוט הכי גרוע בשעה, שכולם רוצים לישון אחרי ארוחת צהריים דקה לפני הקפה האחרון, נכון? אז אני אנסה לשפר את המצב. אני יעקב גרינשפן, אני מומחה של UX, אני דוקטור לפסיכולוגיה קוגניטיבית ואני היפראקטיבי. אז כשאני אדבר מהר מדי, אבלה מילים מדי, לא תבינו מה אני רוצה מכם, תעצרו אותי. וחוץ מזה שרציתי להזהיר אתכם, רציתי גם לדבר היום על השאלה הבסיסית הבאה. למה אנחנו כל כך קשורים לאפליקציות שלנו? למה אנחנו לא מסוגלים להוריד מהם את הידיים, את העיניים, לא עוזבים אותם לרגע, לא מסוגלים לרדת מזה? וזה בדיוק מה שאנחנו הולכים לדבר עליו היום. אנחנו הולכים לדבר על UI ו-UX בשתי מילים ורבע, ואז אני הולך לספר לכם למה כולנו, כולל אותי, מתאהבים באפליקציות המחשב שלנו שאנחנו משתמשים בהם. למה אנחנו נמשכים אליהם? מה יחסי האהבה שנאה שלנו עם אפליקציות מחשב? ואני מקווה לעשות את זה בתור משהו הרבה יותר פרקטי שתוכלו לעשות איתו. ונתחיל ממה זה UI, User Interface, ממשק משתמש, וזה מתוך תחנת הדלק של דור אלון. מישהו פה מדור אלון? לא. אוקיי, אם אתם רוצים להיות נחמדים אליי, אז תרימו רגע אצבעות באוויר, תצביעו ללוח, תצמחו אליי, זה יהיה נחמד, תצביעו ללוח, תחייגו את המספר טלפון שלכם בבית מהר. תחייגו, תחייגו, עם אצבע. אי אפשר, נכון? מדהים. עכשיו למה? כי ישו מעצב גאון חשב שזה נורא גאוני להשכיב את המקלדת ב-90 מעלות ולסובב אותה upside down כזה. אתה לא יכול לחייג לעולמים. אז תראו מה קורה פה, אתה הולך ואז אתה מוריד את האצבע שלך להמשך, לא עובד, עושה עוד פעם, המשך, לא הולך, לא הולך, ואז אתה רואה את ה-path of despair נקרא לזה. אתם רואים את הפס של הייאוש הלבן הזה פה, אתם רואים אותו? שהולך לקרא לעובד. זה חתיכת UI גרוע שחבל על הזמן. ה-user interface פה מהגהנום. You understand it all, right? אוקיי, זה ממשק משתמש מזעזע מהגיהנום, אבל איך נוח להשתמש, זה מימד אחד. בואו נדבר על מימד נוסף, שהוא על החוויית שימוש. וזו הבת החמודה שלי, עינת. אני יודע מה אתם חושבים בראש, אחד בגילו היה צריכה להיות לו נכדה ולא ילדה, מה אכפת לי, נולדה לי ילדה, דווקא חמודה, ובגיל 4 היא חוזרת מהגן ואומרת לי, אבא, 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 קח אותי לפריס לראות את מגדל אייפל. אני אומר לה, שור, מה זה מגדל אייפל? אין לה מושג. אז אני אומר לה, למה את רוצה ללכת לפריס לראות את מגדל אייפל? והיא אומרת לי את הרצף הבא, so help me God. יש אייפון, יש אייפוד, יש אייפד ויש אייפל. זה כיף. ככה היא אומרת לי, בלי להתבלבל בכלל, בגיל 4. היא בטוחה ש-IP something, hopefully in white, כמו שנאמר, עשיתי את זה בארצות הברית, הם נעלבו לאללה, אמרתי, hopefully in white, זה נשמע רע. זה הכל, זה הכל, זה פאן, זה כיף, זו כבר חוויית שימוש, experience, ואנחנו הולכים לצלול היום לתוך חוויית שימוש ולתוך חלקים ממנה. ואם מדברים על חוויית שימוש, קודם כל אומרים את זה UX, ולא כמו כל הישראלים, למה תגידו לי UX, ו-experience, אפילו דיסלקט כמוני, עכשיו אתם יודעים עליי הכל, דיסלקט, היפראקטיבי, וכן? כותבים עם E, אבל משום מה ככה נשתרש user experience, ואנחנו מדברים על אמוציות. ואם אנחנו מדברים על אמוציות, אנחנו הולכים לדבר על קליפורד נאס המנוח, שלצערנו פרופסור מסן פרנסיסקו נפטר לא מזמן, ובשם בשנות ה-90 הייתה לו תיאוריה מדהימה שנקראת קאסה, תסגרו את הטוב. אם רק עם זה תצאו מהרצאה שלי כבר הרווחתי. Computer as social agents. זאת אומרת, הוא אמר אי שם בשנות ה-90 שאנחנו מתייחסים לאפליקציות מחשב כמו לבני אדם. אנחנו מפעילים את סט הקשרים האמוציונליים שלנו על אפליקציות מחשב ועל מחשבים. בגלל זה אנחנו אומרים, בוא, המחשב הזה מרגיז אותי. מה זה מרגיז אותך? זה מחשב. והוא אומר, המחשב הזה איזה מדליק הוא. מדליק זה גבר שאת רוצה לצאת איתו. מאיפה בין כל המילים האלו, אוקיי? והתיאוריה שלי מאוד מאוד נחמדה עד כדי כך, שאם אתה נותן לאנשים קול מסונטז, סינתטית לגמרי, אוקיי? קול אישה מסונטז, לעומת קול גבר מסונטז, גברים נוטים להאמין, גם נשים, לכל הגבר המסונטז יותר מאשר לכל האישה המסונטזת. לכולם ברור שזה יצא ממחשב, לכולם ברור שאין משמעות אם זה כל נשי או כל גברי, ועדיין מפעילים את הדפוס המטורף של החברה המזעזעת שלנו, שגברים נתפסים כיותר קרדבילים. לא התכוונתי להרגיז אתכם בנות, ככה יצא לי, אוקיי? אל תהיו במתח, אתם בסדר, כן? לא זה. אוקיי, וזה בעצם קאסה, ואני מתחיל כבר מהסוף. יש לנו סט של אמוציות ופאטרנים או דפוסים לא מודעים לחלוטין
שאנחנו מפעילים כשאנחנו עובדים מול אפליקציות מחשב. ואני מדבר על מייטינג, ולכן במקום לדבר על UX, אנחנו הולכים לדבר על U-Sex. אוקיי? סליחה על המילה, אל תפחדו, שום פורנוגרפיה, הכל בסדר, הכל יהיה פה מעוגן, אבל אנחנו הולכים לדבר על למה אנחנו נמשכים לאפליקציות. והטיפ הראשון שלי, תחשבו על אפליקציות מחשב כאילו אתם, הלקוחות שלכם הולכים לחזר אחריהם, הולכים לעבוד איתם כמו בני אדם. תחשבו על אפליקציות כמו בני אדם. שאלות, דרך אגב, אין בה, אפשר להפריע לי, זה צהריים, כל שאלה, אתם איתי? כן? כי אין פה מנורה ירוקה שמהבהבת, אז אני אף פעם לא יודע אם אתם, לעולם לא נדע. אוקיי, סבבה. והנה אנחנו נכנסים לדבר הראשון, האם אנחנו נופלים באהבה, וואלה, פולינב, דירגום האנגלית, כבר יותר מאנגלית מדבר, אם אנחנו מתאהבים באפליקציות מחשב. אהבה, מילה נפלאה, אתם חייבים להודות. תראו, 20 שנה אני מתכנן אפליקציות מחשב, 20 שנה אני שומע את אותו דבר. יעקב, תעשה לי משהו סקסי, תעשה לי משהו מושך, תעשה לי משהו אטרקטיבי, כל סט המילים היפות האלו, כן? אפילו כתבתי אותם פה, אני חושב, כן? לא כתבתי אותם, אוקיי. אז הסתכלתי ובחנתי מה זו אהבה. עכשיו, אהבה, למרות שנדמה לכם כמו רגש, ורגש הוא כאילו לא בר מחקר, יש המון מחקר על אהבה, ויש הרבה תיאוריות, אבל בגדול התיאוריות נראות ככה. ככה נראית אהבה. קודם כל אתה מתאהב. השמיים כחולים, הציפורים מצייצות, הכל יפה, אתה הולך ומחייך, אתה לא רואה כלום ברחוב, כמעט נדרס, זה ההתאהבות, זה השלב הראשון, מין עלייה כזו, חדה כזאת אמוציונלית. השלב השני זה 4 שנים של אהבה, מתנצל לאכזב את כל הנישואים הוותיקים, 4, לא התבלבלתי, רוב התיאוריות מדברות על זה שזה הזמן שלוקח לנו להוליד ילד ולגדל את הזוועתות עד שיכול לרוץ עם החברים שלו בשבט. 4. ואז מתחיל לצערנו הדקליין, לשמחתנו, תלוי באיזה נקודת מבט, האובדן האינטרסט או האובדן העניין באהבה. איך שלא נסובב את זה, לא משנה איזה תיאוריה נסתכל, ככה נראית אהבה. זאת היא אהבה. נאהב את זה, נסנה את זה, לא משנה. עכשיו בוא נסתכל על אפליקציות, לדוגמה Draw Something. זוכרים את Draw Something? את המשחק ההוא, מפעם, כן? היה להיט, נכון? כמה חודשים. זה הגרף שלקחתי מהאפדאטה, הם הרשו לי. וזה גרף השימוש בו, בואו נסתכל על זה, זה התחיל בדיסקאברי מאוד מאוד מהיר, המשיך בפלטו, הרבה הרבה פה יותר קצר מ4 שנים כמובן, ונגמר בדקליין מפואר, נראה לכם מוכר? כן, למה זה מוכר? כי אנחנו באופן לא מודע מתאהבים באפליקציות, ואנחנו מבינים בדיוק את אותו דפוס, אחד לאחד, אתם מוזמנים לבדוק אותי, תיכנסו, אני הולך יותר מדי, נכון? צריך לעמוד. כן, תיכנסו לאפ דאטה שיש שם מידע מהמוני אפליקציות, תראו שרוב האפליקציות על הפלנטה מתנהגות בדיוק בצורה הזאת, עלייה נורא מהירה, פלטו ודעיכה יותר איטית מן הסימפטוטה שכזו, וזה נובע מסיבה שאנחנו מתאהבים באפליקציות. יש מחקר של MTV Networks עם 1,300 אנשים שבדק מה שלבי השימוש באפליקציה וגילה בדיוק את אותו דבר, דיסקאברי, זו הבת שלי, היא גדלה כבר, אדופשן, אתה מוכן לאמץ את זה, אתה עושה ניסיון ואז אתה מחליט אם להישאר או ללכת, זה בדיוק שלבי אהבה, אוקיי? שאלות עד לפה? Go ahead. עדיין משמש בפאורפוינט יותר מזה, נכון, זו נקודה מצוינת, כי נקודה מצוינת היא נקודה ש... אתם יודעים איך זה עובד, נכון? נקודה... טובה זה אתה יודע מה לענות, נקודה מצוינת יש שקף, ונקודה מעניינת אין לך מושג. אז זה מצוינת, יש לי שקף, תכף אני מגיע אליו, תודה. זו נקודה ממש מצוינת. וואלה, הבאת לי דוגמה, הבאת לי, שאלים יעזור לי, נתת לי דוגמה נפלאה שחיפשתי אותה, תודה. פאורפוינט. נכון, התשלום בקופה בחוץ. ובאמת, אתה צריך לקחת את השלבים האלו. עכשיו, עד לפה זה כותרת כללית, בואו אני קצת אנסה ללמד אתכם איך לקחת את השלבים האלה שאתה מטפל באפליקציות מחשב. ובואו נתחיל מלדבר על יופי, או באמת נשאל את השאלה הראשונה, למה למען השם אני בכלל מתאהב במשהו? שאלה טובה, נכון? אוקיי, אז יש סקר אינטרנטי שמאוד חביב עליי, 20,000 גברים, שזה לא איזה מקור מהימן 20,000 גברים, אבל בכל זאת 20,000, ששאל גברים, למה אתה נמשך לבחורות? שזה בסדר, שאלה לגיטימית. הנה הדירוג בסדר יורד, יש פה משמעות לסדר. קודם כל, sexual chemistry, רק גברים סוגל מוציא כזאת מילה מהפה, sexual chemistry. אין לו סג מה זה, אבל שיהיה. ואז, smile, kindness, sense of humor, general body type, שאני מת על ההגדרה general body type, זה איך את נראית. עיניים, אינטליגנציה, communication skills, מקום שמיני, די מפתיע שגברים בכלל יודעים שיש דבר כזה communication skills, אבל לא נהיה קטנוניים. הצורה של השפתיים והשיניים שלך והשיער. בנות, רק נקודה למחשבה, תעמדו מול מראה,
תתאמנו על חיוך ולא על השיער. מאשתי אני רואה שזה הפוך. כל פעם שהולכת למאהב שלה, לא, כאילו, נדבר על מאהבים עוד מעט, תהיו בסדר. זה ההתחלה, מה קורה אחר כך? נורא מעניין, תסתכלו, זה אחרי כמה חודשים. אז קודם כל, סקשואל קימיסטרי נופל למקום הרביעי, כבר פחות מעניין את הגברים, מתנצל, ואז סמייל נופל לשישי, סליחה? אחר כך. אחר כך זה נדמה לי 3 חודשים, משהו כמו 3-4 חודשים, אוקיי? לא זוכר את המספר, חייב לך תשובה, לא זוכר. ואז הסמייל נופל מהמקום השני לשישי, את יכולה להפסיק לחייך. ואז הקיינדנס עולה למקום הראשון, מה שמתחיל את התזה שלנו שגברים הם כמו ילדים, רוצים שיהיו נחמדים אליהם, ואז סנס אוף יומר עולה למקום השני, ואז קומיוניקיישן סקילס מפתיע ביותר, בקיצור, 3 הראשונים אומרים שאתה ילד, וככה זה נראה בגדול השינוי, בסדר? סבבה, זה גברים, אבל בואו, פספסתם נקודה פה לעניות דעתי, אז אני אעזור לכם בה, תסתכלו ברשימה הראשונית, צבעתי באדום כמה פריטים, מה משותף להם? כולם קשורים באיך את נראית, כולם קשורים במשהו ויזואלי, וזה לא מפתיע, איך שהבן אדם נראה בשנייה הראשונה, בדקות הראשונות, יקבע המון, ולכן אם אני רוצה ללכת על האנלוגיה שלי מאוד עוזרת לתכנן מוצרים, שבין אהבה, התאהבות ואפליקציות מחשב, אז נורא חשוב לתכנן דברים שאנשים אוהבים, למה? כי אנחנו פשוט נמשכים ליופי, אגב לא הצלחתי לפצל את המסך, אין לי מושג כמה זמן אני מדבר, מישהו יגיד לי שנגמר לי הזמן, נכון? סבבה, אוקיי, אתם איתי? אוקיי, טוב, אנחנו ממשיכים ליופי, אבל גם להגיד אנחנו ממשיכים ליופי זה כמו להגיד שעדיף להיות צעיר יפה ובריא מאשר זקן חולה ואני, whatever. אז בואו נסתכל מה זה יופי, תראו זה כבר מהמאה ה-17 אנחנו מכירים את זה, the golden ratio, יחס הזהב, זה אומר שאם אני מעצב משהו ויש לו משטחים וזה 1 וזה פי, אז זה פי מינוס 1 וזה 1 חלקי פי בריבוע, יש יחסים שבני אדם תופסים אותם כמושלמים, למה? לשם כך אנחנו צריכים לסובב את התמונה ואז ללכת להסתכל על המונליזה, המונליזה לא נורא יפה אבל אנחנו לא יכולים להוריד את העיניים ממנה, למה? כי היא עונה בצורה מושלמת ליחסים האלה, לא הצלחתי לשים נכון את העיגולים אבל יש הרבה מחקרים על זה, אנחנו כבר מהמאה ה-17 יודעים לעצב בצורה שתמשוך אותנו וזה היחס, מונליזה סבבה נמשיך הלאה, פייסבוק נראה לכם מוכר? הנה זה אני שמה, בוא נסתכל על היחסים, היחס בין A לבין B הוא כמעט 1.61, זה היחס של הגולדן ריישיו, היחס בין הטורים האלה הוא גם כמעט 1.61, מי ששם יודע את העבודה שלו, האם זה נראה כמו פרצוף? בטח שלא, האם היחסים שבאופן עקרוני, יחסים הפרופורציות בגודל, שבאופן עקרוני מושכים אותנו אצל בני אדם מופעלים פה? לחלוטין כן, אז אנחנו מתאהבים בזה, אוקיי? אתם נראים עמומים, אוקיי, זה אומר או שחידש לכם או שלא, מה זה? זה הפליי, נכון? החנות של גוגל, אתם ממש טועים, זה בר, בחזרה, זה וזה, זה אותו דבר, בואו נחשוב זה רגע, יש שם המון אקסייטמנט, יש שם בדיקה שאתה יכול לבדוק המון דברים, יש שם מלא דברים חדשים שאתה לא מכיר, שכולם נראים אותו דבר ועושים אותו דבר בבייסיקס, אבל טיפה שונים, נכון? זה בר לגמרי, אתם צריכים לחשוב, אני ממליץ לכם בחום, לחשוב על חנות אפליקציות שאתם מפתחים, כמו בר שאתם מגיעים אליו, ולכן תזכרו, אין, אנחנו נוטים לזלזל בדבר הזה, כן? זה האימפרשן הראשון שלנו, כשנכנסים לאפליקציה יש עוד אימפרשן, זה חלקי דקות, חלקי שניות, ואנחנו מתאהבים או לא, ועכשיו אנחנו כבר מבינים יותר טוב למה, בסדר? מצוין. תתכוננו, עוד מעט אנחנו הולכים לרקוד, אז לטובת אלה שהם בישנים, כל אחד שיגיד לעצמו, הנה זרקתי טיזר לאוויר, בקרוב אני אקום ולרקוד, בסדר? יופי, נהדר. יפה, ממשיכים ברצף שלנו, אז הבנו מה זה קצת UI ו-UX, הבנו קצת למה אנחנו מתאהבים באפליקציות, או שיש קשר בין אהבה רומנטית לבין אפליקציות, הבנו שאנחנו מדברים על זה שיופי מושך ויש משיכה במבט ראשון, ועכשיו השאלה הכואבת למה אנחנו עוזבים את מי שאנחנו אוהבים, הרי השמיים היו כחולים, הציפורים צייצו, זוכים? למה אנחנו למען השם עוזבים את אלה שאנחנו עוזבים? טוב, אז בואו נסתכל על אפליקציות דווקא, אוקיי? 42% עוזבים כי אין קונטנט חדש באפליקציה, פשוט אין קונטנט חדש באפליקציה, אין שום דבר חדש שירגש אותם במילים פשוטות, אוקיי? עכשיו, איך אני יכול לשמור על השבועה? איך אני יכול להישאר בקשר, אם אני באמת רוצה כמובן, והפתרון הוא נורא פשוט, תגרום לזה לראות קצת שונה כל פעם, ועכשיו אני נזקק למה שאתה שאלת אותי קודם על הפאורפוינט ואני מתייחס אליו, פאורפוינט
שנה אחר שנה משנים קצת את המראה, לא רק את הפונקציונליות, קצת את המראה. למה? אתה עדיין יודע שזה פאורפוינט, אבל עדיין זה השתנה קצת. וזה בעצם לוקח אותנו בגרף האהבה קצת אחורה. אם נסתכל לרגע, אני כבר מתייחס מיד, אם נסתכל לרגע על פייסבוק, פייסבוק לדוגמה שינו את הממשק, שינו את ממשק המשתמש שלהם במשך השנתיים האחרונות. כמה פעמים יש להם שיעור רעיון? 15, ספרתי. 15 שינויים קטנים. אתה יודע שזה פייסבוק, זה אותו גבר שהתחתנת איתו, אבל הוא נראה לך קצת שונה. אז יש פחות סיכויים שתעזבי אותו, בבקשה. כן, אני חוזר על השאלה, כי בדרך כלל מאחורה לא שומעים את השאלה. אמרו לי, נורא נכון, אני מנסח אותה בדרכי הציורית כלשהו. תודה רבה יעקב שאתה מקשקש לנו בשכל על אפליקציות פאן, אבל מה עם אפליקציות כבדות שבאמת צריך להשתמש בהן? כן, אם אני עושה תוכנה לניהול רכבת ישראל של הקטרים, עזב אותי מחוויית שימוש. אז יש לי חדשות בשבילכם, לכולם אכפת מחוויית שימוש, ולכולם אכפת מה הם מרגישים כלפי האפליקציה. נתון שיהרוג אתכם, ואז אני אמשיך הלאה, כי אחרי זה קרן תהרוג אותי שאני חוגג, איפה אני מפחד ממנה? כן, שאני חורג מהזמן, לא פה, אני יכול לדבר כמה שאני רוצה, מעולה, אוקיי. בעצם, BYOD, אני באמת דיסלקט מסריח, Bring Your Own Device. זאת אומרת, אנשים שמביאים לעבודת המחשב שלהם, מחברים אותו לרשת הארגונית, הם קנו אותו מכיסם, כדי שיהיה להם מחשב יותר טוב ממה שהעבודה נתנה להם, יותר מגניב. אתם יודעים מה המספר בארצות הברית? לפני שנה היה 42%. אנשים מגיעים למקום העבודה שלהם שזה הכי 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 לא פן והכי הכי לא רלוונטי, ומוכנים להוציא מהכיס שלהם, 50% מהם כמעט, מוכנים להוציא מהכיס כסף רק כדי שחוויית השימוש שלהם תהיה יותר טובה באפליקציות ארגוניות. יותר מזה אין לי מה להגיד, ואני רוצה להמשיך הלאה ברשותכם. אני אמשיך עוד מקטע, בסדר? בבקשה, גואד, סליחה. השינוי הענקי. נכון. מישהו פה העיר והעירה, ובצדק, שכשעושים שינוי גדול מדי באפליקציות, אנשים שונאים את זה. למה הדבר דומה? למשבר גיל 40. אתה מגיע לגיל 40, אתה מרגיש זקן, אתה שם עגיל, מגדל קוקו פתטי ליד הקרחת, קונה אופנוע, ואומר לי, בני בת זוג אותך, עכשיו, מאמי, אני יוצא עם החברים. בשלב כלשהי זורקת אותך. כן, מה שתארת עכשיו בדיוק. כן, לא קרה לי, כי אני עוד לא הגעתי לגיל 40. שיקרתי. נמשיך. אוקיי, ולכן תחשבו על ייעוץ ניסויים. באמת, כשנותחים את האפליקציה, תפתחו קצת ייעוץ ניסויים ותחשבו על זה. או לכל הפחות, תתכנו כבר את הפאזות הבאות של האפליקציה, שתציעו ותשנו קצת. טיפה, תשנו. אוקיי, יש לנו זמן, אין לי מושג, אני מתנצל, באמת, איבדתי. אתם פתוחים מה שאתם אומרים? ושתבוא קרן ליטני להראות את הגדולה הבאה. אוקיי, נמשיך. טוב, cheating on hours, כאילו, סליחה, אני כל פעם צריך, אני רגיל לדבר קצת באנגלית על זה, אז צ'יטינג, אתם מוכנים? זה נושא קצת מלחיץ. מניסיוני, כולם מסתכלים ישר, כדי שאף אחד לא חושב שאני מדבר עליו. טוב? אז אני לא מדבר על אף אחד באולם. בסדר? יופי. מצוין. יש משפט שאומר, עד שהמוות יפריד בינינו, אז זה לא כל כך מה שקורה. טוב, אנחנו מדברים כאן על האזור הזה, על צ'יטינג זון. צ'יטינג זה בגידה, למי שעוד לא הבין את הרעיון הכללי. קיום יחסים רומנטיים מחוץ למסגרת הזוגית. טוב, בוא נסתכל על מספרים, אבל נתחיל דווקא מאפליקציות, אתם גברים שאני מערבב כל הזמן. אנחנו רואים שאנחנו הולכים ומאבדים עניין באפליקציות. אוקיי, אנחנו הולכים ונוטשים אותם עם הזמן. ככה גם אנחנו עושים לבני זוג. Unfortunately. כמה אחוזים מהאנשים במשאל אנונימי ידווחו שהם בגדו אי פעם בעברם, כולל עכשיו, אי פעם, לא דווקא כרגע, בבן הזוג שלהם? תנו לי מספר. 5%. 70. בינגו. 50% במחקר אנונימי, וזה מספר יציב, מדווחים שהם בגדו אי פעם בחייהם בבן הזוג שלהם. 50 מדווחים, ולא שאלו את החוסים בבית אבות תפארת בנים דקה לפני שהם מתו, וכולם נתנו דיווח אמת. אנחנו מדברים על 70, 80, כמעט כולם. קרן, אמרו לי שיש לי יותר זמן. והמספר... באת פה, מה באת לעשות פה? אוקיי, בסדר גמור. אז אנשים כמו אלה שעומדים מימיני, והם אנשים לא הכי נאמנים, ובוגדים בבני הזוג שלהם, 50% ידווחו. אגב, של זה אישוש לא רע. אתם יודעים, כשבוגדים, או בכלל שעושים את הפעילות מינית, אז לפעמים נולדים ילדים. כמה אחוז מהילדים הם לא של האבא?
שאלה מפגרת, כי תמיד של האבא, רק לא של האבא שחושב שהוא האבא של האבא, כן? בקיצור, שאבא מגדל את הילדים, אבל הוא לא האבא באמת. 10, לא, הלכנו קצת רחוק. 2.8% בצרפת, שזה ממוצע עולמי. 3, אם היינו עכשיו בצרפת, לא אתם, אם היינו בצרפת, ויש פה 200 אנשים, 6 ילדים הם לא של האבא. בגדול. כן? יש מצב. זה בדיקה גנטית. אי אפשר להגיד, אין מצב, כי זה מדגם מקרי ובדיקה גנטית. לא יעזור לכם כלום, תאהבו את זה, תסנו את זה, שמעתי את אין מצב מקל. 2.38%, 11% במקסיקו, השיאנים העולמיים. אירלנד הייתה שיאנית עולמית פעם. אגב, בישראל אין שום מחקר, בדקתי. מהסיבה הפשוטה שזה מיד ממזר ואף אחד לא רוצה לעשות את המחקר. טוב, למה זה קורה? כי יש לנו גל שנקרא אלל 334, לפחות אצל גברים. אצל גברים יש גן שהמופע של 334, הוא כמובן כפול, כי אנחנו עובדים גנטית בכפולות, ואם שניהם פגומים, הגבר יבגוד. אני אנסח את זה בצורה פחות אופטימית. גבר לא פגום גנטית בוגד. בנים, זה אפילו לא מתחיל להיות תירוץ שאתה בא הביתה ואומר לאשתך. כן? זה חדשות עצובות מאוד. אנחנו מתוכנתים גנטית לבגוד, וגם נשים דרך אגב, רק אין מחקר על נשים, אבל זה בדיוק אותו דבר. זה די עצוב, אבל גם די משמח אבולוציונית, כי יש הרבה יותר variety, יש הרבה שונות. וזה אומר לנו דבר נורא פשוט. חבר'ה, הם יעזו את האפליקציות שלכם, אנחנו מתוכנתים לזה גנטית, זה הדפוס שלנו, לא יעזור לנו כלום. והם מדי פעם ילכו ויבדקו אפליקציות אחרות בשקט, בשקט, בשקט. יש פאורפוינט, אבל יורידו תוכנה חינמית, יבדקו איך זה עובד, ישתמשו, לא ישתמשו, לא יעזור לכם שום דבר. אנחנו מתוכנתים גנטית לדבר הזה, ואני רוצה לעשות פה דיסקליימר, איפה המצלמה פה? למעלה. אשתי דפנה, לא הצהרתי בזאת שכדאי לבגוד. תעדי את זה ליוטיוב. אוקיי. Don't feel abated שהם עוזבים אותך, זה הדבר הזה, ואנחנו מגיעים לנושא האחרון שלנו שנוגע לריקוד. בעצם נוגע ללמה אנחנו מתאהבים, אבל רציתי להשאיר את זה לסוף כדי להעיר אתכם קצת. טוב, יש חוקר, דוקטור ניק נבל, לא משנה מאנגליה, שעשה דבר נורא נחמד, הוא צילם גברים רוקדים, ואז הוא הקרין לנשים את הקווי מתאר שלהם רוקדים. זאת אומרת, אנשים לא יכלו לראות אם גבר גבוה, נמוך, יפה, מכוער, ראו קווי מתאר רוקדים, ולא יכלו לראות אם הוא עשיר, יש לו שעון או נעליים טובות או פחות וכדומה, ראו צלליות רוקדות, ואנשים העריכו את הגברים על כמה הם אטרקטיביים. 1, 2, 3, עד 9 או עד 7, אני לא זוכר בדיוק. כולם איתי פה. מה שהוא עשה, הוא גם לקח בדיקות דם מהגברים האלה, ובדק מוטציות גנטיות. בדק כמה מוטציות גנטיות יש להם. סופרייז, סופרייז, סופרייז. מי נשפטו כי הכי טובים? אלה הכי בריאים. זאת אומרת שאישה רואה גבר רוקד, היא יכולה לדעת לא רע מה יהיה איכות הילד שיבצר ממנו אם היא תלך להתרבות איתו. עכשיו זה מאוחר קצת. כן, בנים, זה לא אומר שאתם רוקדים גרוע, סימן שאתם, יש לכם גנים דפוקים, זה לא אומר שאתם רוקדים טוב, סימן שיש לכם גנים טובים. בממוצע מעבר לכלל אוכלוסייה, הריקוד... הוא מנבא לא רע את האיכות הגנטית שלך. זה נורא הגיוני, תחשבו על ציפור רוקדת ליד ציפור אחרת, אנחנו קוראים לזה ריקוד אהבה של הציפורים. גברים הם אותו דבר. בכלל לא קיים אצל נשים. הפוך זה לא קיים. כשגבר רואה אישה רוקדת, אין לו שום מושג מהאיכות הגנטית שלה. הוא יודע דברים אחרים, בהפסקה מי שרוצה יבוא לשאול אותי, בכל זה מוקלט. כן, עכשיו הוא המשיך הלאה ובדק מה עושה ריקוד לריקוד טוב, וראה שיש כמה תכונות, הנה שלושת המרכזיות. תנועות סימטריות, חלקות, ותנועה של מרכז הגוף, גדולה של החלק הגדול של הגוף, של הטורסו, של החלק העליון של הגוף. זה מה שנשים אצל הגברים שרקדו טוב, וזה מה שאפיין את הריקוד שלהם. אוקיי? עכשיו בואו נסתכל על סגירת חלון של מקינטוש. נעשה אותו בהילוך אמיתי, ועכשיו נעשה אותו לאט. אתם תראו את התנועה הסימטרית, אתם רואים את מרכז הגוף ויורד וחלק למטה. ראינו את זה? עכשיו מכיוון שאתם לא מאמינים לי, רציתי לבקש מכולכם לקום. יאללה, אל תפחדו, לא אוכל אתכם, נשבע לכם. ועכשיו תזרמו איתי, תהיה לכם חוויה, לא תזרמו איתי, תהיו מבואסים. בסדר? הבאתי מורה לריקוד, שתלמד אותנו לרקוד את ריקוד האנימציה. אנחנו עכשיו הולכים לרקוד איך את הריקוד שבה סוגרים חלון באפל. הזוי, לא חלמתם שבשלוש תרקדו מקינטוש, נכון? אבל הנה זה בא. לכו איתה, תאמינו לי. קליק און. תעשו את מה שהיא עושה, היא מלמדת אותנו. קליק און. לא להתבייש, לעשות, זה פאן, תאמינו לי. ווליום. Windows closed down. Windows closed down. Together. Click on X. Turn to the left. Windows closed down. Others is
הנה זה בא. עכשיו תלכו נדבי. עוד פעם אחרונה. כל הכבוד לכם, תודה רבה, מחיאות כפיים. טוב, אז אני מקווה שהרגשתם קצת מה זה לרקוד אנימציה טובה, ונקודה יותר טובה מזו לסיים אין, לקחתי יותר מ-20 דקות לדעתי, תודה על ההקשבה.